היום אנחנו נאמר בסך הבבא בתרא דף ג', אני אזכיר לכולם שיש סימניות לבבא בתרא, למי שאין אז אפשר למצוא בדף של האתר שלנו, בדף של היום אפשר למצוא לינק להזמנות שרוצה להזמין, זה בחינם ונשלח לכם הביתה. אוקיי, אנחנו התחלנו עם סוגיה בסיסית שמתחילה את המסכת, האם מחיצה זה גודה? או האם זה פלוגתא, נכון? האם זה כותל, או האם זה חלוקה. אז למדנו אתמול, בעצם הוכחנו, בוא נגיד, שמדובר בכותל. ובכך הבנו שמהמשנה אפשר להבין שהזק ראייה זה לא נחשב הזק. Okay? כי, שוב בוא נקרא את זה, שוב השותפים שרצו לעשות הכותל בחצר, בונים את הכותל באמצע. אבל הם לא רצו לבנות כותל, רק רצו לעשות חלוקה, לא חייבים לבנות את זה ככותל, כי לא משנה אם אחד רואה את השני, כי אין כזה דבר, או יש כזה דבר, אבל לא חייבים, אז זה לא מספיק חשוב, שאחד יכול להכריח את השני לבנות כותל. עכשיו אנחנו נראה סוגיה בדיוק הפוכה. לישנה אחרינה, תחילת הדף שלנו בדף ג', אמרה לה, סברוה, מהי מחיצה, פלוגתא. שהתחילו עם זה, כמו ש... אוקיי, וכאן נראה, כאילו, זה סוגיית ראי, במקום להתחיל עם כותל, ואז להביא אולי איזה חלוקה ודוחים, יצאו בדיוק ההפך. יגידו מראש שמחיצה זה חלוקה, שרצו לעשות חלוקה בחצר, איך אנחנו יודעים את זה? תכתיב, ותהי מחצת העדה, ואז מביאים בדיוק את הוכחה שהביאו קודם כשהציעו הצעה הזאת, ודחו את זה, כשחוקו את השלב, וכאן מדובר, חלוקה. וכיוון, ואז בואו נקרא את המשנה, ואנחנו כבר יודעים איך לקרוא את המשנה ככה, וכיוון דרצו, שוב, אז מה? רצו לעשות חלוקה, אז בונים כותל. זה אומר שאחד יכול להכריח את השני לבנות את זה ככותל, למה? כי איזה קריאה, איזה שמה קריאה. בואו נקרא את זה בפנים. כיוון שרצו, בונים את הכותל, בעל כורחן, אחד יכול להכריח את השני, וזה מה שהמשנה אומרת. אלמה, מכאן אפשר להזיק בדיוק הפוך, להסיק בדיוק הפוך ממה שסקנו אתמול, הזק ראייה, שמי הזק. אז עכשיו אומרים בדיוק, כן, ההפך מאתמול, אם המים מחיצה גודה, אולי נגיד שמחיצה זה באמת כותל, תתנן ומוכיחים את זה מהמשנה שראינו, כן, בדף יומי זה די קל, כי אפשר לעבור במהירות, כי כבר קראנו והבנו את כל זה, וגם זו חזרה טובה, מחיצת הכרם שנפרצה, אומר לו גדור, נפרצה, אומר לו גדור, נתייאש ממנו, לא גדרה, הרי זה קידש בחיה באחריות. מה רואים מהמשנה הזאת בכליים? שמחיצת הכרם זה כותל, כי זה משהו שמפריע בין לבין ומונע מהגפן להגיע לצד השני, ושוב, לא בדיוק היה ברור ב-100% איך מגיעים לככה במניחים, אולי כי אחרת זה היה נופל כשעושים את החרישה או משהו כזה, שכנראה מדובר במחיצה זה כותל, ושוב מה שמדובר כאן, אם נחזור על התוכן כדי להיזכר, שאם יש בעל תפועה ויש בעל קרן והם צמודים, זה כאילו הקרן צמוד לשדה, ואין את הארבע עמות בין לבין כמו שצריך, הרי אם בעל הקרן לא מתקן את הכותל, אז הוא חייב אחריות בזה שהדברים יצמחו ככליים, ויהיו אסורים בהנאה, וצריך לפצות את בעל התפועה. אוקיי, זה הוכחה שאולי זה יכול להיות כותל. ואז בואו נקרא את המשנה ככה, כפי שכבר קראתי הבוקר, ותמה דרצו. הלא רצו, הם חייבים אותו, זה רק בגלל שרצו לבנות כותל, שכבר הסכימו לבנות כותל, ובגלל זה צריכים לבנות את הכותל, אבל אם לא הסכימו לכך, לא צריכים, כי אמה הזה קריאה לשמה. הזק. אז עכשיו מתחילים לשאול קושיות, כמו שהקשינו בסוגיה הראשונה. אי הכי, בונים את הכותל, בונים אותו מבעלי, רגע, לא יכול להיות שהלשון המשנה הזה, במקום שכאילו אם השותפים שרצו לבנות כותל בחצר, בונים את הכותל באמצע, היו צריכים לכתוב בונים אותו באמצע, לא צריך לחזור פעמיים על המילה כותל. ולמרות שענינו לקושי הזה בסוגיה הקודמת, בגרסה הזאת אין להם תשובה. ולכן בעצם מסיקים שמדובר במחיצה, בחלוקה, שמחיצה זאת חלוקה ולא כותל.
אז עכשיו, אלא מאי, אוקיי, אז אם כן, זה פלוגתא, זה חלוקה, אבל מתחילים סדרת השאלות עכשיו. אם נגיד שזה מחיצה, אז היא הכי שרצו לעצור מחיצה, שרצו לחצור מבעלה, וחוזרים בדיוק על הקושי, שבגלל זה אנחנו דחינו את האפשרות הזאת בסוגיה הקודמת. שאם רצו לעשות מחיצה, זה לא לעשות מחיצה בשם עצם, זה אמור להיות בפועל. רצו לחצות, אם רצו לחלק, כאילו לחלוק ולסדר זה בשבילך, זה בשבילך, אז מחייבים כותל. אז אומרים, זאת לא קושי. כי זה לא קושי, כי דאמרי אינה שתנא אבי פלוגתא. מה, אנשים מדברים גם בשמות עצם, כי אפשר להגיד, כמו שאנשים אומרים, בואו נעשה חלוקה, במקום בואו לחצות, בואו נעשה חלוקה. זה גם פועל, כי הפועל זה בואו נעשה את החלוקה. זה אפשר לבחור לשון זה, לשון זה, זה לא אומר שום דבר. זה פשוט מעניין כאן, לפי הגרסאות השונות. שם השארנו זה כקושי, וענינו על הקושי השני, וכאן הפכנו את זה, ודווקא הקושי ששם פתרנו, כאן נשאל קושי, ומה שלא פתרנו, עכשיו נפתר. עוד קושי. אי הזק ראייה שמי הזק, וכאן מתחילים להסתכל על המשנה בכלל, המשנה בחרה בדוגמה שכזו. אם רצו להגיד פשוט שהזק ראייה זה הזק, מה עירייה רצו? אפילו לא רצו נמי. גם אם לא רצו לעשות חלוקה, גם חייבים. כאילו, אם יש לנו שני חצאי חצר, ואסור לך להסתכל בצד שלי, אז מה זה משנה אם חילקנו את זה או לא חילקנו את זה? אפילו אם לא רצו לחלק, הרי יש חלק שלך ויש חלק שלי. ואם כן, חייבים לבנות כותל. אז אמר רבי אסי, אמר רבי יחנן, משנתנו כשאין בדין חלוקה והוא דרצו. לא, זה בא ללמדנו וכך אנחנו כבר הבנו את המשנה, אז אולי לא בדיוק הבנתם את השאלה כאן. עכשיו כשנבין את התשובה, נבין מה השאלה. השאלה היא ניחא, שאולי מדובר בחצר גדולה, שבאמת בר חלוקה, שכבר צריך לחלק את זה לשניים. כי לכל אחד יש מספיק שטח, 4 על 4 אמות, שאפשר לחיות שם, כן, ולהשתמש, ושיש מספיק מקום שימושי. ואז, וזה על בסיס משניות בהמשך, שנראה שבארבע על ארבע כבר מחלקים. עכשיו, אם ככה, הם מניחים שכבר זה מספיק גדול, שיש לך צד שלך ויש לך צד שלי. אז אם כן, כבר ברור שצריך לעשות כותל, אם הזה גריה זה הזה, אפילו בלי שרצינו. אז לכן אומרים, למה המשנה פשוט לא לקחה דוגמה, שכאילו, למה לא דיברה ככה? והתשובה שרבי אצי נותן בשם רבי יוחנן, זה בגלל שהמשנה מדברת בסיטואציה, עוד מעט נשאל למה היו יכולים לדבר בסיטואציה אחרת, אבל המשנה מדברת בסיטואציה שיש חציר קטנה מדי כדי לחלק, פחות מ, כן, 4 על 4 לכל צד, 8 על 4, ורק אם רצו, אם כן, אז מחלקים, ואז מחייבים, כאילו אחד יכול לחייב את השני לבנות את הכותל בגלל הזקריה. ובגלל שהמשנה מדברת במקרה שאין דין חלוקה, זה רק אם רצו, כי אם לא רצו אז לא מחלקים בכלל. אז שואלים, רגע, אם כך מפרשים את המשנה, מה כמה שמלן? מה המשנה באה ללמדנו אם כן? מה, דחילי בדין חלוקה כי רצו פלגי? אם כן, כן. חשבנו שהנושא זה הזקריה, הזק. אבל אז אומרים, אם כן, היו יכולים בעצם, כאילו, דיברו ספציפית לפי זה, במקרה שאין דין חלוקה. אם כן, זה נשמע שמנסים ללמדנו במשנה, שכשאין דין חלוקה, כן, יש פחות מדי שטח, לא צריכים לחלק, וכשרוצים, אז כבר מתחייבים. אבל רגע, זה כבר, אוקיי, זה לא בדיוק כבר, אבל כאן לומדים שאין סדר במשניות, תנינה, זה כבר לומדים במקום אחר. זה בהמשך במשנה, בדף י' א', מתי? בזמן ששניהם רוצים. שאין שניהם רוצים. אבל בזמן ששניהם רוצים, אפילו פחות מכאן חוקים. אילו כבר שם מדובר בגדלים, ואומרים שאם יש שטח פחות מ-8 על 4, אז לא צריכים לחלק. אוקיי? ובזמן ששניהם רוצים, אפילו פחות מכאן חוקים, אבל אם רוצים, אז כן חוקים. ואז היינו יודעים כבר את המשנה שלנו. אז אומרים, לא.
כי לא היינו לומדים משם היזק ראייה. למה? כי מה כתוב שם? אם יש פחות, אז חוקים, רק אם רוצים, נכון? לא חוקים אם לא רוצים, חוקים אם רוצים. ואז לא היינו יכולים להיות בטוחים אבל שהיזק ראייה זה היזק. למה? כי לא כתוב במה חוקים. ולכן המשנה שלנו מדגישה שמחלקים בקוטן. Okay, זה מה שנגיד עכשיו. אם ההתם, זה לא שאין צורך למשנה שלנו בגלל שיש משנה שם. אלא אם ההתם, הווה אמינא אפילו פחות מכאן במסיפס בעלמא. כמה שמלן הכא קוטן. אז אומרים, שוב, מהמשנה שלנו, או בואו נעשה את זה לפי הסדר הזה. מהמשנה בדף י"א לומדים, שאם יש פחות מדי שטח, לא חייבים לחלק. רק אם רוצים. ואז בואו נקפוץ למשנה שלנו, שוב חורנית. אבל אז המשנה שלנו מדגישה שתדעו כשחוקים, במידה ורוצים, צריכים לעשות את זה בכותל. ואז לומדים את שני הדברים. אבל הגמרא אומרת, רגע, אם כבר יש את המשנה שלנו, שמדגישים במשנה, רק אם רצו חוקים, וכשחוקים חוקים בכותל, אז אין צורך למשנה ביול א'. כאילו קודם התחלנו עם למה יש משנה שלנו, יש יול א', אבל אז אמרנו ביול א' לא מזכירים עניין הכותל. אבל אז אומרים, רגע, אם רוצים ללמוד שני דברים, אחד, לא צריך לחלק, אם זה כל כך קטן, אבל אם רצו אז מחלקים ומחלקים בכותל, אפשר ללמוד את כל זה ממשנתנו. ושוב, הכל זה לפי הפירוש של רב אסי בשם רבי יוחנן, שמדובר במשנה בפחות לכדי חלוקה. כן? ולתניה ולא לתניה, אז למה פשוט לא נלמד את המשנה שלנו ולא את המשנה שם? אז אומרים, המשנה שם באמת לא נצרך לדין הזה, כי באמת אפשר ללמוד הכל אצלנו, אבל המשנה שם באה בשביל המשפט שבא מיד לאחר ממה שקראנו במשנה שם, ונגיע כשנגיע, אבל שם כתוב, בחצר ששייך לשנינו, אם זה קטן מדי, לא צריכים לחלק, אבל אם רוצים אז כן, וכתבי הקודש, אף על פי ששניהם רוצים, לא יחלוקו, רצו להגיד, אבל אם יש לנו מגילה בוא נגיד, okay, כתב קודש, אסור לחתוך את זה באמצע, אוקיי? Okay? אם יש לנו מגילה במשותף בין שנינו, אי אפשר לחלק את זה לשניים, כי זה לא מכובד לספרי קודש. Okay. ובגלל הנקודה הזאת, זאת הסיבה שחזרו על העניין הזה שם, כי רצו ללמד הלכה אחרת. עכשיו יש סוגיה קצת מסובכת, ואולי אצלכם זה מופיע בסוגריים, בזה, בסוגריים מרובעות, סוגריים עגולות, זה תלוי באיזה סוג של גמרא יש לך בפניים. יש קטע שלם שאולי כן לקרוא, אולי לא לקרוא. אנחנו נקרא את זה חוץ ממשפט ראשון שלדעתי הוא כמעט בטוח זה לא אמור להיות שם. כאן אומרים לישנא אחרינא, מתחילים עכשיו עם לשון אחר של הקושי שעכשיו דיברנו, ונראה שהסוף זה ממש מקביל. ההתחלה זה קצת שונה. Okay, מה ששאלנו בו פשוט כדי לסדר את זה בראש, טוב, נחזור שנייה לשאלה הקודמת. שאלה הקודמת הייתה, אם היזק ראייה זה היזק, למה כתוב רצו? היו יכולים לדבר על מקרה שאפילו לא רצו לבנות כותל, אחד יכול לחייב את השני, ובגלל זה הגענו לדברי רבי אסי בשם רבי יוחנן, שהמשנה מדברת בשאין לה דין חלוקה והוא דרצו, ואז שאלו אבל זה כבר מופיע במשנה אחרת וזה. עכשיו כנראה יש לשון אחר ש... אולי, לא בטוח, מתחיל אחרי אמר רבי אסי, אמר רבי יוחנן, שהמשנה כשאין בה דין חלוקה, ואז לומדים רק אם רצו, ועכשיו אנחנו נדלג על המילים הבאות, כי זה כנראה טעות, כי זה מילים שיבואו בהמשך הסוגיה, וכאן זה לא המקום שלהם. ואז אומרים, אוקיי, אז אם המשנה שלנו, לפי רבי יוחנן, רבי אסי בשם רבי יוחנן, זה במקרה שיש פחות מ-8 על 4, וזה לא ראוי לחלוקה, ורק אם רצו, כן, וכל המטרה זה ללמדנו, איזה קריאה שמי הזה, אותו עניין, היינו יכולים להביא מקרה אחר. כי במקום לשאול, אבל זה מופיע כבר במשנה אחרת, כאן אומרים, כן, ואז אמרו, אבל מהמשנה לא היינו יודעים איזה קריאה, ואז שאלנו, אבל מהמשנה שלנו אפשר ללמוד שני הדינים, אז למה דווקא שם כתוב, ואז אמרנו, בגלל הכתבי קודם. עכשיו אומרים שאלה אחרת, עד השמיעינם כשאין בדין חלוקה, והוא דרצו, לשמיעינם ויש בדין חלוקה ואף אגב זה לא רצו. אם רצו ללמד שהיזק ראייה זה היזק, אז היו יכולים להביא מקרה שיש בדין חלוקה, זה כבר 8 על 4, חייבים לחלק,
ולא רצו לבנות כותל, ואחד יכול לחייב את השני לבנות את הכותל בגלל דין הזיקריה. אז זה הכוונה, בואו נחזור על המילים. אם כבר, כאילו, אם הם מלמדים אותנו כשאין בדין חלוקה ורק אם רצו, היו יכולים לשמיעין, המשנה יכולה להביא מקרה, כשיש בדין חלוקה זה כבר גדול מספיק, ואף אגב שלא רצו, אפשר לחייב את השני, כי יש הזיקריה. וזה היה מלמדנו את הדין הזה. אז למה בחרו מקרה לפי רבי אסי, שזה פחות מדין חלוקה? אפשר להסביר את זה במקרה שיש בדין חלוקה. אז יש מעינה ויש בדין חלוקה, ואף אגב לא רצו, כן? אם אנחנו מציעים את ההצעה הפוכה, למה לא לימדו את זה במקרה אחר? הווה אמינא שאין בדין חלוקה, אפילו רצו נמי לו, כמה שמלה. למה הביאו דווקא מקרה שלנו? פחות מדין חלוקה, ורק, כן, ואז אם רצו. כי אולי היינו חושבים אם זה כל כך קטן מדי. אם שניהם רוצים לחלק, אולי לא צריך לשים מחיצה באמצע הכותל. אולי לא, כן? אולי זה רק במקרה שהחצר מספיק גדולה. אבל אם החצר ממש קטן, ומחליטים בכל אופן אנחנו רוצים לחלק, אולי אין צורך. ולכן החידוש שאפילו, זה הכוונה, ברור שאם זה גדול ואנחנו מחכים, צריכים לשים קוטה, אבל חידשו כאן, שאפילו אם זה קטן מדי, עדיין אפשר כאילו לחייב קוטל אם החלטנו שנינו יחד לחלק. אז הגמרא עכשיו חוזרת לפי הגרסה הזאת, לאותן שאלות ששאלנו מקודם. ואז אומרים, רגע, אבל זה סוג שאלה קצת שונה, זה לא כבר למדנו את זה במקום אחר, אלא, ומי מצית אמרת אחי, מה, היינו חושבים שאפילו אם רצו, מה, לא צריך לבנות כותל? הרי, כאילו, אפילו אם רצו לחלק, לא צריך לבנות כותל, שאמרנו, זה החידוש כאן שחייבים, אחד יכול לחייב את השני, אבל היינו יכולים כבר ללמוד את זה מהמשנה בדף י"א. הקטני סיפה, אז זה לא, מה זה מלמדנו, הרי כבר למדנו, זה דומה, אבל זה, למה היינו חושבים? כאילו, כאן אמרנו, אולי היינו חושבים שלא צריך, עכשיו אומרים, אבל משנה בי"א זה די ברור שאפשר לחייב את השני לבנות כותל, כי מה כתוב שם? הקטני סיפה, אימתי, בזמן שהם שניהם רוצים, אבל בזמן ששניהם רוצים, יחלוקו. מה זה יחלוקו אם לא מעליו הכותל? מה, יחלוקו, ואפשר לחייב את השני, כן? אם שניהם רוצים, אז כן חוקים. איך חוקים עם כותל? אז אומרים, לא, היינו חושבים, משם המסיפס בעל. אולי משהו שלא, כן, מסתיר, שאחד כן יכול לראות את השני. ואז שואלים, כמו ששאלנו מקודם, לנהה ולא לנהה. אז אם כן, בואו פשוט ניקח את המשנה הזאת, ולא את המשנה שלנו. אז אומרים, לא, ספר יצטריך עליה בכתבי קודש, אף פעם בשניהם רוצים, לא יחלוק. שם, סליחה, למה לא כתוב רק אצלנו ולא שם? וזה בגלל ששם כתבו את הדין הזה רק בגלל הכתבי קודש. אוקיי, אז זה קצת מסובך, אוקיי? וניסיתי לעמוד על ההבדלים כאן, כי זה די מקביל, ואולי בגלל זה גם חלק משמיטים את זה בכלל, אבל זה העניין איך המשנה שלנו מסדרת עם המשנה שם, ברגע שאומרים שכאן כבר מדברים על נושא שידברו עליו בהמשך. עכשיו שואלים עוד שאלה על רבי אסי. במה יוקים תלמניתם? כשאין בדין חלוקה? אז כן, כאילו, זה מה שאמרת הדין במשנה, המקרה, כשאין בדין חלוקה זה קטן מדי. אם שאין בדין חלוקה, כי רצו מי הבי נהדרו בהו. עכשיו שואלים, זה לא מובן. אם שנינו החלטנו יחד, יש לנו חצר כל כך קטנה שלא צריך לחלק, החלטנו לחלק, ואז אחד יכול לחייב את השני לבנות כותל. זאת אומרת שאחד בעצם חזרה בה, נכון? אני אומרת פתאום אני לא רוצה. למה אני לא יכולה לחזור בי? סתם הסכמתי למשהו, אני יכולה לחזור בי, כאילו זה לא בדיוק מובן, למה אפשר לחייב אותי פתאום לבנות כותל? אמר רבי אסי, אמר רבי יוחנן, וזה המשפט שהשמיטו מקודם, שקנו מידו. כנראה עשיתי קניין. כי סתם להתחייב במילים זה לא אומר שום דבר, אני יכולה לחזור בי, במיוחד שאין דין שאנחנו חייבים לחלק חצר שכזה. אז מדובר בקנו מידו. אז עכשיו אומרים, וכי קנו מידו מהווה, קניין דברים בעלמא. זאת שאלה מעניינת. אם עשינו קניין, בדרך כלל מה זה לעשות קניין? זה להרים סודר. זה בדרך כלל עובד מתי? כשבוא נגיד, אני רוצה למכור לך חפץ, וכדי להראות שאני רצינית, אנחנו עושים קניין סודר ומרימים, כן, מפחד או משהו. זה רק עובד כשעושים קניין. כאן לא עושים קניין, כאן אנחנו מחלקים חצר.
זה סתם, אמרתי, בואו נחלק את החצר, את מסכימה שנינו הסכמנו, עושים קניין, כאילו מרימים את המטפחת, אבל שום דבר לא, הוא עבר מאחד לשני, זה לא קניין, כי לא הקנינו שום דבר, או אולי שכן, אבל כרגע, אז אומרים, ושקענו מידם ברוחו, לא. כי מה אמרו? זה כן קניין, כי בעצם יש שני צדדים של החצר, את קנית את הצד המזרחי ואני את המערבי, כאילו אפשר להגיד את זה, זה כאילו שיש בעלות לכל אחד על חלק מסוים. רב אשי אמר, כגון שהלך זה בתוך שלו והחזיק, וזה בתוך שלו והחזיק. ואשי אומר, לא, מדובר באמת שעשו חזקה כזאת, כאילו אני סיירתי בחלק שלי ואת בחלק שלך, עשינו קניין סודר, ובכך הראינו שמה שהסתובבתי בחצי הזה, זה אומר שאני קונה את החלק הזה, ומה שאת הסתובבת אצלך זה אני קניתי את החלק שלי. ובכך הסברנו בסופו של דבר, שמדובר במשנה לפי הגרסה הזאת, מחיצה זה חלוקה, אז אפשר לחייב קוטל, כי היזק ראייה זה היזק, ומדובר במקרה שזה קטן מדי, בכדי לחלק, ורק בגלל זה הם רצו, כי אם זה גדול, וחייבים לחלק, אז ברור שצריכים קוטל אפילו אם לא שנינו רצינו, כי היזק ראייה זה היזק, וכדי להגיד שאם הסכמנו, בעצם אחד יכול לחייב את השני בכותל, זה רק אם הסכמנו על ידי עניין סודר, ועשינו איזשהו, כאילו, אני קניתי חצי זה, עד כדי, חייב להיות קניין שבא עם איזשהו העברת בעלות של חלק מהחצר לצד הזה, וחלק לצד הזה, או שכולם הסתובבו, משהו כזה. אוקיי, עכשיו אנחנו עוברים להמשך המשנה. מקום שנהגו לבנות, ואז דיברנו על גביר, תזית, פיסין ולווינים. אז עכשיו הגמרא תסביר מה זה כל הדברים האלו, אנחנו כבר למדנו את זה בבבא מציעא, אבל זה על בסיס הסוגיה כאן, שהסבירה את כל הדברים. גביר אבני דלא משפיא, אז אבנים שלא משופים, שאמרנו שהם שישה טווחים, גזית אבני דמשפיא, זה אותם אבנים שכבר כן משופים, דכתיב, איך אנחנו יודעים את זה? כי כתוב בספר מלכים, כשמדובר על בניין בית המקדש, כל אלה אבנים יקרות כמידות גזית, כאילו כולם אותה מידה, כאילו יצרו אותם בדיוק במידה, זה אומר שהם משופים, כי הם לא משופים אם זה לא בדיוק יוצא אותה מידה. כפיסים, ארכה, לבנים, לבנה, כן, הכפיסים זה עריכים, שזה חצאי לבנים, ולבנים זה לבנים, כן, למדנו, לבנים שלושה טפחים, הכפיסים זה שלושה טפחים פלוס העתיד שמחבר אותם, שזה ארבעה טפחים. אמר לרבה ברד רבה לרבה, שממה את הגביל עבדתו למשף ינינו? ביתפל יתר על המשורת הדקרנטה. איך אנחנו יודעים? שהם לא משופים. וזה שהם שישה טווחים, זה שהיה ברור מהמשנה, שזה בגלל שיש חלקים שבולטים, כאילו דברים, כן, כי הם לא משופים. דלמה פגה דגזיתו, ביתפל יתר על לבני אורבהו. אולי גביל זה בעצם אותו דבר, כן, בואו נעשה אנלוגיה, כן, העריכים ללבנים, זה כמו גביל לגזית, שזה שני חצאי גזית, כן, אבני גזית, שמחברים אותם עם טיט, ובגלל זה זה שישה טווחים. כאילו, איך הגענו לכך שזה אבנים לא משופים? כי דקאמרינן, כפיסין ארכה לבני לבני, כן, בדיוק כמו זה, זאת השאלה, והי טפח יתר לבני אורבה, ואז הטפח הנוסף זה כדי לחברם. אמר לי, ולתאמר, כפיסין ארכה מנהלן, אז עכשיו הוא אומר, לענות על השאלה, איך אתה יודע שכפיסין זה ארכה, עריכים, שהם כן החצאי לבנים, אלא גמר גמין עליה. הדרך שאנחנו יודעים שהריח זה, הכפיסים זה עריכים, שהם חצאי לבנים, זה בגלל שיש לנו מסורת. אז גביל נמי, אבני דלא משפיא, גמר גמין עליה. זו תשובה מעניינת. שם, אתה שואל, למה לא נאמר משם? אבל איך למדנו שם? ממסורת. גם זה למדנו ממסורת. אז המסורת היא שגביל זה אבנים לא משופיעים, ועריכים זה, הכפיסים זה עריכים. איקא דאמרי, עכשיו נאמר את הסוגיה בדיוק בצורה הפוכה, ששואלים דווקא על הכפיסים. למה לא נאמר שזה כמו גביל? Okay? איקא דאמרי, אמר לך, רבא אחא, ברי דרבא אביה לרבא אשי, ממה הייתה הכפיסים ערכינינו? והי טפח יתר לבני אורבן, שהטפח זה העתיד שבין לבן. דומה, מה הכפיסים? אבני דלא משפיא, אולי כפיסים, זה אבנים לא משופים, כאילו זה הלבנים לא משופים, זה אמור להיות לא אבנים, אלא לבנים לא משופים. והי טפח יתר למשורת דקרנטה, ואולי זה פשוט לבנים, כן, עם בליטות כאלה, ושלא תקנו אותם כמו שצריך.
כי כאמרינן, גביל אבני דלא משפיין, גזיד אבני דמשפיין, והייתה בריתרה למורשת דקרנטה, ואז נגיד, כמו שגביל לגזיד, כך כפיסן ללבני. אמר לי, ולתאמין, גביל אבני דלא משפיין מנהלן, אלא גמר גמיר עלי, אחנה אני גמר גמיר עלי, ואז אני בדיוק באותה צורה. כל איך גביל למדנו שהם אבנים לא משופים ממסורת, וכך גם למדנו ממסורת שכפיסן זה, אז אל תשאלה, אל תשאלה למסורת. אמר הבאי, שמע מינה, כל בני אור בי תפר, נכון, כאן אפשר להבין, שכל פעם שיש משהו לחבר בין שני דברים, זה תפר. אבל הוא מצמצם ואומר, לא בדיוק. הנמי לי בטין, אבל בריך זה בי תפה. Okay? זה בתיק רגיל, אבל אם זה מעורב עם אבנים קטנים כאלה, שזה גם לפעמים היה, אז זה יותר מתפר. אבל איקד האמרי, okay, היום זה יום של גרסאות על גרסאות, סוגיות שהופכים אותן. יגיד אמרי, אני מילה בריחסה, דווקא הטפח זה עם הריחסה, אבל בטינה לא בית כולי, בטינה זה אפילו פחות. זה פחות מטפח, אז או זה טינה ובריחסה זה יותר, או יותר מטפח. כולם מסכימים שהריחסה צריך יותר כדי לחבר. השאלה פשוט, האם הריחסה זה טפח או הריחסה הזה יותר מטפח. למימרה, אוקיי, עכשיו מתחילים סוגיה שיוביל אותנו למשהו אחר לגמרי, ונסתם על הנושא ונגיע להורדוס. למימרה, זה בגזית, זה כל 400 גובה, היא הביפוטיה 5 קאי, והיא לא, לא קאי. עכשיו אומרים, אוקיי, מניחים משהו שמעניין שיניחו את זה מהמשנה, נראה במשנה בהמשך שאנחנו מדברים שהחומה שאנחנו בונים, הכותל, זה 400 גובה. אם זה 400 גובה, וכאן הגזית זה 5 טפחים, זה אומר, הם מניחים, שכל 400 צריך עוד רוחב 5 טפחים. ככל שהחומה גדולה יותר, צריך יותר עובי. אז בעצם איך שהם רואים את זה, ה-400 הראשונות בגובה צריכים להיות 5 טפחים רוחב. אם בונים כותל 800, אז מעל ה-400 צריכים הגזית להיות 10 טפחים של עובי. אחרת הכותל ייפול. ומזה שואלים אז רגע, בבית המקדש הראשון, היה מה שנקרא אמת חקסים. מה זה? זה היה קיר שבעצם היה אמה עובי, שזה אמה רוחב, שזה 6 טפחים. והגובה היה על הגובה של, של המקדש, שזה היה 30 אמה, וזה אמה בין הקודש לבין הקודש הקודשים. אז איך זה אמה לפי זה? כלומר, זה מה שישאלו. ובמקדש הם אבה אמת חקסים, דהבי גבוה תלתן אמתה, ולא אבא פוטי, אלא שיט פושחי, זה רק היה 6 טפחים, אז איך זה עמד? וכאן, ויודעים שזה עמד. תהי כטפח יתר הקל, אומרים, אם בונים את וזה היה בנוי מגזית, זה כל העניין. אז אומרים לו, אם בונים בגזית שהוא 6 טפחים מלכתחילה, כאילו מהחלק התחתון, אז זה כבר יעמוד 30 עמוד. אם זה היה אבל 5 טפחים, זה לא מספיק רחב למטה שצריך למעלה להרחיב. זה כך עונים. עכשיו אומרים, במקדש שני, מייתה מלוא עבד המתחפסים. עכשיו, במקדש שני זה היה פרוכת. במקום קיר, זה היה פרוכת. אז למה? למה לא? אז אומרים, כי קי בתלתין קי תפי לא קי. עכשיו, הגובה של המקדש השני היה יותר גבוה. היה... אני חושב, כן, זה היה 40 אמות, למרות כן, בבניין ש... יש אומרים שזה 100 אמות, כן, רשי אומר שזה היה 100 אמות, למרות ש... כן, צריך לבדוק כאן הזין. כן, טעות, כי זה היה... כן, יש קצת ויכוח כאן, אוקיי? לא ניכנס לעניינים, אבל זה היה גבוה יותר. ובגלל זה, אמה לא היה מספיק. ולכן בנו את זה כפרוח. עכשיו יהיה לנו דיון שלם בעניין הזה, אז אומרים, כן, זה... אמה יכול להחזיק עד 30 אמה, אבל לא יותר מזה. ומילה לדעה בגבוה תווה, אז עכשיו איך אנחנו יודעים שזה היה גבוה יותר בבית שני? דכתיב גדול יהיה כבוד הבית הזה האחרון מן הראשון. רב שמואל ואמר לה רבי יוחנן ורבי אלעזר, יש מחלוקת בין שני אמוראים, לא בטוח איזה. אחד אמר בבניין, שזה אומר בגובה, ואחד אמר בשנים. יהיה גדול יותר, כן, שיחזיק מעמד יותר שנים. עכשיו אנחנו בעמוד ב', ואית אלה ואית אלה, ושניהם נכונים, אוקיי? ומזה לומדים שהיה גבוה יותר. עכשיו, אבל עדיין זה לא מספיק להם. הם אומרים, אם זה היה גבוה ולכן לא עשו קיר, וסתם
שמו פרוכת במקום. נעבדו תלצן אמן בבניין, ואידך נעבד פרוכת. למה לא נעשה 30 אמה של קיר, ומעל זה פרוכת? כי קאי תלתן אמתי נמי, אגב תקראו מה זיווה הבקאי. ולא תקראו מה זיווה, לא הבקאי. עכשיו פתאום מכניסים עניין נוסף, שדווקא תוספות הכניס כבר בעמוד א', כשדיברנו על זה. זה לא רק שזה היה שישה טפחים עובי, ובגלל זה זה עמד. זה גם הגיע עד התקרה, וזה שהתקרה והמעזיבה שם מחזיק את זה במקום, בגלל זה זה הצליח לעמוד. אנחנו כל הזמן כאן מדברים על כותל שאין לזה תקרה, אנחנו בחציר, בחוץ, כן? ואם היינו בונים בבית שני, שהגובה של התקרה הרבה יותר גבוה, הקיר של 30 אמה גובה ואמה עובי לא מחובר לתקרה, אז זה לא היה עומד. אז אומרים, עדיין בואו נשאל, ולעבד מה שאפשר, מה זה אפשר בבניין, ולעבד אידך פרוכת. אוקיי, אז זה לא היה מחזיק 30 אמה, אולי זה היה מחזיק 10 אמה, אז למה לא התחילו עם קיר? כל הנחה כאן שאיך שבנו בבית ראשון, הם אומרים לבנות בבית שני. אז זה בדיוק הנקודה. אז למה פשוט לא בנו קיר, עד שאיפה שאפשר? ומשם ולמעלה היו שמים פרוכת. אז אמר הבאי, סוף סוף יש לנו תשובה סופית כאן, כמירי, אי כולו בבניין, אי כולו בפרוכת. אי כולו בבניין ממקדש, אי כולו בפרוכת ממשכן. כאן אומרים, זה ששמו פרוכת, זה לא היה סתם המצאה של בית שני, לא יכולים לשים קיר, בואו נשים פרוכת. לא, יש לנו שני מודלים, יש את המשכן, ששם היה פרוכת, יש את בית הראשון, ששם היה קיר. אז עושים או ככה או ככה, אי אפשר לעשות שילוב בין שניים, זה או זה או זה, וזאת הסיבה שבבית שני, כשהגובה היה גבוה מדי מלעשות קיר שהוא אמר עובי, שלא היה מחזיק מעמד, אז שמו פרוכת ורק פרוכת. נחזור למשנה, אבל אז נחזור לבית המקדש, ונגיע משם להורדוס, אוקיי? וזו הסיבה שהורדוס מופיע כאן, כי הוא בנה את בית המקדש, ומכאן אנחנו נגיע למשהו אחר בבניין וזה, אבל מכאן אנחנו חוזרים שנייה למשנה. ורוצים לדעת, איבאילו, כשדיברו על השיעורים במשנה, ואנחנו הבנו, ודווקא מהסוגיה בבבא מציע, דיברנו על זה שגביל זה שישה טפחים, גזית זה חמישה, כן, וכן הלאה. אבל עכשיו אומרים, רגע, כשבונים קיר, גם שמים סיד. והשאלה כאן, כשדיברו על הכותל הזה, האם השיעורים שדיברו, כי במשנה דיברו על שלושה ושלושה, שזה אומר גביל זה שישה, האם כללו הן וסידן גם את הסיד שהיו צריכים כדי לשים את הקיר במקום, או דלמה הן ולא סידן? זה כולל את הסיד או זה לא כולל את הסיד? אמר רב נחמן בר יצחק, מסתברא הן וסידן. כנראה השישה טפחים זה לא מה שחשבנו מקודם, שהגביל זה שישה טפחים. הגביל זה קצת פחות, ועם הסיד יחד זה יוצא שישה טפחים, וכן הלאה לכל השיעורים בשאר. אז הוא חושב שזה כולל את הסידן, דאיסא כדעת הם ולא סידן, יש לשיעורי. כי אם היו אומרים את זה בלי הסיד, היו אומרים שישה טפחים, כל אחד שלושה טפחים זה, ועוד, לא יודעת, רבע טפח לסיד. אז אל עליו שמאמינה הם בסידן, אז כנראה זה שלא הזכירו, כי מה הזכירו במשנה? השיעור של השטח שנצרח. אז ברור שלא דיברו, כן, שכנראה זה כולל הסיד, כי אחרת היו צריכים להגיד, שלוש ורבע לכל צד או משהו כזה. אז אומרים לו, לא, זה לא מוכיח כלום, לעולם אין לך הם ולא סידן. כן, אם זה לא אוהב טפח, לא תענה. כל דבר שפחות מטפח לא כדאי להזכיר. כן, הם לא אוהבים, בגמרא בכלל לא מדברים הרבה על חצאי ורבע וזה, למרות שכן לפעמים, אבל כן, לא היה צורך להזכיר את זה, כי זה כל כך קטן. אומרים, מה פתאום שלא מזכירים דברים פחות מטפח? הרי הקטני, בלבנים זה נותן טפח ומחצה, וזה נותן טפח ומחצה, ברור שמדברים על חצאים. אז אומרים, התמחתי להצטרוף אלו. זה בגלל שזה חצי שמצטרף עם עוד חצי, כאילו זה כבר ראוי. כאן אנחנו מדברים על משהו הרבה פחות מחצי טפח, וזה לא ראוי לשום דבר. אז אין להם תשובה, מנסים עכשיו להוכיח ממקום אחר, תשמע, הקורה שאמרו רוחבה כדי לקבל אריח, כן, זה משנה במקום אחר, והאריח חצי רבינה של שלושה טפחים, אנחנו בעירובין עכשיו, כשעושים קורה, כן, יש לחי או קורה לעשות עירוב, אז כאילו לעשות סימן הקר כזה, הקורה הרוחב כדי לקבל אריח, וכמה זה אריח? חצי רבינה של שלושה טפחים. אז מה רואים כאן? ששלושה טפחים בלי העתיד, כי אין עתיד כאן, זה סתם כמה
הקורה צריך להחזיק, כאילו כמה העובי צריך להיות, משהו שיכול להחזיק אריח שהוא חצי לבנה של שלושה טפחים. אז אומרים לו, חתם ברב ריתם. הם מדברים שם על, ושימו לב אפילו ללשון, דקנה מדיקטנית, של שלושה טפחים. יש עריכים שונים, יש אלו שהם של שלושה טפחים, זה הלשון במשנה כאן. זה הגדולים יותר, אבל מכלל דאי כזוטרא, מכאן אפשר להבין שיש כאלה שהם פחות מזה, ושמאמינה, וזה כנראה במשנה שלנו, זה קצת פחות משלושה, ויחד עם הטיט זה שלושה, ומכאן מגיעים למסקנה שזה כולל הטיט. אמר רב חיסדא, וזה מה שיוביל אותנו להורדוס, לא ליסטור איניש בקנישתא עד דבני בקנישתא אחריתא. Okay? אסור, זו הלכה מעניינת, אסור להרוס בית כנסת, עד שבונים בית כנסת חדש, ואז אפשר להרוס את הבית כנסת הישן. כי זה קצת מקשה, יש לנו שטח, ורוצים לבנות את זה בשטח הזה, אי אפשר בעצם לעשות את זה, לפי מה שאומרים, למרות שנראה, אולי יש נפקא מינה בין שתי הסיבות. אי כדי אמרי משום פשיטא, אנחנו חוששים, יש כאלה שאומרים שאנחנו חוששים, שמא לא תבנו, אז הרסתם בית כנסת, ולמרות שרוצים לבנות אחד במקומה, הרי כבר הרסתם ואולי לא תבנו מחדש. וכדאמרי משום צלויי, בגלל שאין מקום להתפלל. אז מה ביניו? ברור מה ההבדל ביניהם, איכא ביניו, איכא בקנישתא אחריתא. אם יש עוד בית כנסת, אז אפשר להרוס את הראשון, אם יש בית כנסת אחר, יש מקום להתפלל, אז מעולה, לא מודאגים מי שאין מקום לאנשים להתפלל. אבל עדיין חוששים משום פשיטא, שאולי לא נבנה מחדש. ולכן אם דוגלים בשיטה הראשונה אז אסור, בשיטה השנייה מותר. ומראים אמר זוטרא דווקא הלכו לפי השיטה השנייה, סתחי ובני בקייטא בסיטבה ובנו בסיטבה בקייטא. היה להם בית כנסת של החורף, וכנראה בנו את הבניינים שונים לחורף ולקיץ, כי צריכים הרבה אוויר בקיץ, הרבה פתחים, ודווקא בחורף אי אפשר, אז היו הורסים את הבית כנסת של החורף בקיץ, כשהיה להם בית כנסת של הקיץ, בחורף היורסים של הקיץ ובונים את זה מחדש. אמר לרבינה לרבשי, גבו זוזי ומחתמן, כאן יש דיון מעולה, ודווקא קשור לעניין החטופים, ופדיון שפויים, אם גבו כסף פעם, וזה יושב שם, ומונח, אז ברור, כאילו מה הבעיה לבנות בית כנסת, שאולי פשיעותה שלא יעשו, אולי לא יהיה להם את הכסף, זה תמיד בעיה, נכון? כולנו מכירים את הבעיה הזאת, ומה אם יש את כל הכסף לבנות? אמר לי, דילמה מתחם עולה פדיון שפויים ויהבו לו, הרי הם אספו כסף לבניית בית המקדש ופתאום יש מצב של חטופים צריכים, פדיון שפויים צריכים הרבה כסף, אז ישימו את הכסף לזה, ברור, כן? אז זה לא אומר כלום לגבי הבית כנסת. שריגי לבנה והדרי הודרי ומחתי קשורי, הכל מונח, כל הלבנים, כל הקורות של הגג, כל הקורות לבניין, כולם כבר קנינו את כל החומרים. מה? אמר לי, זה נתרם עלי פדיון שבויים, מזבני אביהו אולי, הרי בטוח שימכרו את כל הציוד כדי לעשות פדיון שבויים, איך היא אפילו בנו נמי, מה? אז אין לדבר סוף, אפילו בנו בית כנסת, הרי מה, ימכרו את זה, כן? כדי לפדות שבויים. זאת אומרת לו, אמר לי, דיר את הדעינה שלא מזבני. הדירה איפה שאנשים גרים, הם לא מוכרים, ועל אחת כמה וכמה בית כנסת פנוי, הם לא ימכרו כדי לפדות שבויים, אוקיי? עד כאן. אבל כל עוד זה לא בנוי, אז כן. ולכן עדיין יש חשש לפשיטא, ועדיין אסור להרוס בית כנסת עד שבונים את החדש. ולא מרן אלא דלא חזי בתיווה, אבל הגבלה לדין הזה. רק אם אין סדקים ובעיות, אבל ברור, אבל חזי בתיווה סתרי ובני, ברור אם הבניין אולי יקרוס, כן? אז ברור שאפשר להרוס ולבנות אפילו אם אין עוד בית כנסת. ובואו נראה מקרה מעניין ורואים איך הרב הראה לכולם דוגמה אישית. הדי רב אשי חזי בית יהוה בקנישתא דמת המחסיה, היה בעיה בבית כנסת שם, סתרי ואי לפורי אל ההתם, הוא הכניס את המיטה שלו לשם וישן שם, ולא אבקי עד מתקי לשפיכי. הוא השאיר את המיטה שלו שם, אוקיי, שלא נדבר על זה שלא קל לחיות במקום ששם עובדים, ובונים, והוסים, אבל הוא שם את המיטה שם ואמר, אני לא זז מכאן, עד שאתם שמים את המרזבים בבניין, כאילו, זאת אומרת, הדבר האחרון, אני נשאר כאן כדי לדאוג לכך שאתם תטפלו בזה. וכאן מגיעים להורדוס. ובאבא בן בוטה, איך יעשה להיצע להורדוס למסתרי לבית המקדש? אם נדבר על בית הכנסת, וכנראה הביאו את כל הסוגיה כאן, בגלל שרצו להגיע חזרה לבית המקדש, והורדוס, כי התחילו מבית המקדש עם המתרסקים, וההבדל בין בית ראשון לבית שני,
איך הורדוס עשה שיפוץ בבית המקדש והרס את בית המקדש והכתיר לבנו מחדש? הרי אסור להרוס בית כנסת על אחת כמה וכמה. אסור להרוס את בית המקדש עד שיש בית המקדש. עכשיו ברור שאיך אפשר לעשות את זה אם אין מקום. והמה רב חיסטו לא לסטורין יש בית כנישתא עד לבני בית כנישתא אחריתא. אי בעד אמת שהוא אחזה בי. אולי באמת הוא ראה שיש בעיות והוא היה חייב לתקן אותן. אי בית אמה, וזו תשובה מאוד מעניינת, ואני תוהה אם זה באמת נכון בימינו, מלכותא שאני דלא הדרו ביה. המלכות זה משהו אחר, כי הם לא חוזרים בהם. מה זה אומר לא חוזרים בהם? למה לא? יש כאלה שאומרים כי יש להם את כל האמצעים, יש להם את הכסף. אוקיי, קודם כל זה לא תמיד נכון. לא לכל ממשלה יש את הכסף לעשות מה שהם רוצים, אנחנו מכירים את זה. וגם יש כאלה שאומרים, הם מקפידים לקיים את מה שאומרים, אוקיי? זה גם אולי בעיה בימינו שלא כל מנהיג מקיים את מה שאומר שהוא יעשה. בכל אופן, זו תשובה מעניינת. ואמר שמואל, היא אמר מחותה, אקר נטורי, אקר טורי ולא הדרי. שמואל אמר, אם הממלכה אומרים שהם יעשו משהו, יעשו את זה. ולכן אולי בגלל זה. ואז מתחילים עם הסיפור של הורדוס, אנחנו נתחיל את הסיפור שתבינו, זה הסיפור של חכמים בהורדוס, לא כולם מסכימים עם הגרסה הזאת, אפשר לקרוא את יוספוס, יש לו תיאור אחר של הורדוס ומי היה וזה, אבל לפי המראה, הורדוס עבד את בית חשמונאי הבא, הוא היה עבד. ושל בית החשמונאים, נתן עינה באותה תינוקת, הוא ראה אחת מהבנות שם, התאהב בה, יום אחד שם הוא גברה בת קלה. הוא שמע הכל, דאמר כל עבדה דמרית השתה מצווה, כל עבד שימרוד עכשיו יצליח, קם קטלינו לכולי מרבטו, הוא הרג את כולם מבית חשמונאים, כל האדונים שלו, ושאיר אלה היא ינוקתה, ורק השאיר את האישה הזו. כי חזה, היא ינוקתה דקבאי למצווה, כשהיא ראתה שהוא רוצה להתחתן איתה, והיא בטוח לא רצתה להתחתן עם עבד, סליט על האגרה, אורה מקל הבאמרה, היא עולה לגג, אוקיי, מבינים כבר מה יקרה, למה עולים לגג, היא צועקת בקול, קודם כל שכולם יקשיבו, כל מנדעתי ואמר מבית חשמונאי, קטינה, כל מי שיגיד שהוא מבית חשמונאים, כי היא הבינה שהורדוס פשוט יטען שהוא בא מבית חשמונאים, הוא היה עבד בבית שלהם, מי ידע שהוא באמת היה עבד, יחשבו שהוא היה חלק מהמשפחה, ועבדהו, שתדעו הוא עבד, כי לא אשתי מיניו אלא היא ינוקתה, כולם נהרגו חוץ ממני, והיא ינוקתה נפלה מיגל הערה, והאישה הזאת שנשארת, טיפול מהגג ותמות. בעצם היא אומרת, אני הולכת להתאבד, והיא באמת עשתה את זה, והוא כל כך התאהב בה, זה סיפור קצת מוזר, תמנה 7 שנים בדובשה, הוא השאיר אותה בדבש, כאילו כדי שהגוף שלה תשמר ל7 שנים, היא כדאמרי בעלה, יש כאלו שאומרים שהוא קיים יחסים איתה, עם גופתה, היא כדאמרי לא באה לה, okay, ובואו נסביר, דאמרי לה לא באה לה, עוד עניין של גרסאות שונות של הסיפורים, הדתניה ליתו וליצרי, אם באמת הוא, כי הם יחסים איתה זה בגלל שכן, כי היו לו תאוות. דאמרי לה לא באה לה, הדתניה כי היכי דנומו בת מלך נשב, אם הוא שמר אותה בדבש, הוא היה יכול להוכיח לכולם, שהיא האמא של הילדים שלו, והוא בא ממשפחת חשמונאי, ואם כן ראוי להיות מלך. אמר מן דריש מקרב אחיך תשים עליך מלך, רבנן, עכשיו מה הבעיה? כתוב מקרב אחיך תשים עליך מלך, והוא עבד. הוא ידע שהחכמים לא יאפשרו לו. אז מה הוא עשה? קם קטלינו לכול רבנן, וזה הסיפור מפורסם, הוא הרג את כל החכמים, כן, הוא ידוע כבן אדם שהרג המון אנשים, ושב כלבבא בן בוטה למשקל עץ המיני. Okay? אז הוא השאיר רק את בבא בן בוטה, כדי שיוכל להתייעץ איתו, וזה מה שדיברנו כבר, התחלנו את השאלה, איך בבא בן בוטה הציע לו עצה להרוס בית המקדש ולבנות אותו מחדש על פי ההלכה של רב חיסדא, וכדי להמשך הסיפור אנחנו נמשיך בדף מחר. אוקיי, דף ארוך, אמרתי שהדפים יהיו קצרים זה יבוא, הדפים הקצרים יותר שוב בפרק השלישי כשמתחיל פירוש חשבן, שזה מאוד ארוך במקום רש"י. בכל אופן, התחלנו עם מסקנה הפוכה מאתמול. שמחיצה זה פלוגתא, והזק גליה זה באמת הזק, ועברנו על כל הקושיות לזה, וגם שמדובר בחוק מדין חלוקה, וגם הקשינו על כל העניין הזה ופתרנו. הגענו לכל השיעורים, והאם זה כולל את הסיד, לא כולל את הסיד, כן, בסוף אמרנו זה כן כולל את הסיד. דיברנו על העמת חסקין, איך זה עומד לפי קריטריון במשנה, זה לא אמור להחזיק מעמד כל כך גבוה, ולמה בבית שני לא היה, וכל זה. וסיימנו עם ההלכה של רב חיסדא שאסור להרוס בית כנסת כדי לבנות אחד במקומו, ואם כן,
את בבלבוט הציע להורדוס להרוס את בית המקדש, ועל זה גם ענינו. שיהיה שבת שלום לכולם, ושנשמע בשורות טובות.